Hayday sole alele shimcha agadoy le hayday sole alele hayday sole alele shimcha agadoy hey al nisecho ve secho ve al yeshua secho al nisecho ve al nifle secho ve al yeshua secho אנחנו נמצאים ביום מיוחד ויום שמח ויום קדוש, זאת חנוכה. כתוב שזאת חנוכה, זה השלימות של חנוכה. חנוכה הרי קשור עם משיח, שמונה ימים. היום השמיני של חנוכה זה הגילוי העיקרי של חנוכה, כפי שאנחנו רואים שכל הנרות דולקים. שמונה זה עניין של משיח, משיח בשמן קודשי משכתיב, משיח משמונה נסיכי אדם. אנחנו נלמד מאמר שאמר הרבי היום לפני 40 שנה. המאמר מתחיל במילים ברוך שעשה ניסים. זה נמצא בספרים הללו, זה נמצא בעמוד קוף ע"ח. בספרים היותר דקים זה נמצא בעמוד איזה? ר"י"א. בספרים אוהבים באיזה עמוד? קוף עין חט. יש לי פה, אני אתן לי גם בוא אני אגיד לך תשמ"ג ברוך שעשה ניסים תשמ"ג עמוד 69. הסימניה כבר הייתה פתוחה. איפה? אצלך קוף עין חט. קוף עין חט. לפני זה צריך להגיד לחיים ברוך אתה אדינו אלינו מלך העולם בירא פרי הגופן. ברוך אתה אדינו אלינו מלך העולם בירא פרי הגופן. אמן. אני ראשון קיבלתי.
חיים, כולם קיבלו. בטח קיבלו את הראשון. היית? הפרזידנט. חיים, לחיים. הרבי עשה בזאת חנוכה סעודת הודיה. שהרבי לא הרגיש טוב בתשין למד ח', היה כמו הקביעות של השנה, מוצאי שבת היה התוועדות לכבוד שבת חנוכה, ולאחר מכן, למחרת, ביום שני, כלומר מחר, הרבי ביקש מהרב ינק לכט שיארגן סעודת הודיה ושיעשה זה בסוד. אז הוא שאל את הרב, הוא יכול לספר את זה לבן שלו. אז הרב אמר לו, אם תספר לבן, זה כמו שסיפרת באוסטרליה. אז הוא אמר, אני רוצה שהבן שלי אבל יבוא, והוא לומד במוריסטון. אז הוא שאל את הרב, אם הוא יכול להגיד לבן שלו שהוא רוצה שיבוא הביתה, שהוא צריך אותו. אז הוא אמר, כן. הוא אמר לו, בסדר. אז הוא אמר לבן, תחזור, אני צריך אותך לבית. אבא שלו היה מאוד ככה, לא מוציא אותו מאמצע הסדרים. אמר, אני צריך אותך משהו דחוף, תבוא, צריך אותך לבית. אבא ביקש, הוא הגיע. בסוף הוא היה מהיחידים ממוריסטון, מהישיבה שהיה בהתוועדות, ב-2:30 בצהריים, יום שני, זאת חנוכה, רב עשה סעודת הודיה עם חלות, עם יין, עם משקה, עם כוס של ברכה. רב אמר שהוא רוצה להשלים את מה שהוא לא עשה בשמחת תורה, תף של המתחת. היה התוועדות מיוחדת, היה התוועדות, מוצאי שבס, אתמול היה התוועדות, אור ליון נר שביעי, או שחוידש טייבס, היה רלי לילדים בזאת חנוכה, והיה התוועדות פתאומית, שהוא הגיע ל-770, ביום שני הוא הגיע עם חלות, והחביא את הכל בתוך האוטו, הוא נכנס למזכירות, שאלו אותו, מה אתה עושה? הוא אמר, אני באתי, הוא הבין שהמזכירים לא יודעים, הרב אפילו לא אמר למזכירים, הוא רק התקשר לאחראי לסדר את המפות, ואמר לו שיכין לו את המפות של ההתוועדות, כמה דקות לפני זה, והרב הודיע ממש דקות ספורות, חצי שעה, 20 דקות, תוך כמה דקות כל הבית כנסת היה מוכן להתוועדות, והרבי ירד בהפתעה, המזכירים נודע להם אחריו, ממש כמה דקות לפני, וזה היה זאת חנוכה, הרבי במאמר, התוועדות מאוד שמחה. גם המוצאי שבת היה התוועדות, הרבי דיבר בעיקר, שחנוכה הרמב״ם אומר שזה ימי שמחה, למרות שלא ראינו שהרבים היו עושים את זה, אבל מכיוון שצריכים לגרש את החושך, אז העיצה לזה שעכשיו צריכים להרבות בהתוועדויות. לא, היה ברובם, הרבי לא רצה, היה ברובם, אבל הרבי לא רצה שיתחילו להגיע מחוץ לארץ, אם הרבי היה מודיע על זה כמה ימים לפני זה, לא יודע. הרבי לא רצה שיגיעו, יהיה תררם יותר מדי גדול כנראה, אני לא יודע. הרבי רצה להודיע על זה מי שנמצא שנמצא. אולי יכול להיות שהרבי לא רצה שישבש את מבצע חנוכה. אם הרבי היה מודיע, אז אנשים היו לו הולכים למפצועים, אני לא יודע מה הסיבה. אבל כל פנים הרבא אמר לו, תשמור את זה בסוד. זה מה שהרבא אמר לו. כמובן, היה התוועדות של מאות אנשים, הגיעו, זה לא היה זה. כל מי שנמצא באזור הגיע. והיה התוועדות גדולה ושמחה מאוד. אז היום זאת חנוכה, זה יום נפלא. זה המאמר שבאמר? לא, המאמר הזה זה מה שלמדנו שבוע שעבר. מה שלמדו שבוע שעבר זה היה מאמר שהרבא אמר באותו סמיכות. עכשיו אנחנו לומדים מאמר שהרבא אמר בזאת חנוכה תשמ"ג לפני 40 שנה, מאמר שמסביר את המעלה המיוחדת של חנוכה ובעיקר של זאת חנוכה. כתוב שזאת חנוכה זה השלמות, אפשר לבקש, להתפלל על עם ישראל, זה דבר נפלא, כתוב שזה כמו שמחת תורה, זה יום מיוחד מאוד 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 זאת חנוכה. זה אפילו שהוא נראה יום לכאורה כזה יום, עוד יום בחנוכה, אבל זה יום מיוחד מאוד. אצל חסידים. לפני 23 שנים. כן, בחנוכה אצל הרבי. בוא נראה את המאמר בפנים. מעל הטבע. מעל הטבע, 8, כן. אז כל חנוכה זה קשור עם מספר 8, אבל לא רואים את זה. ביום השמיני רואים שזה למעלה מהטבע. המאמר מזאת חנוכה תשמ"ג, ברוך שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. הנה ברכה זו קאי לא על הנס לניצחון המלחמה, מסרת הגיבורים ביד חלשים, אלא על הנס שהיה בפח השמן. לכן מברכים אותה שמדליקים נרות חנוכה, או שרואים את הנרות, שתקנום לזכר הנס שהיה בפח השמן. כלומר, נכון שהיה בחנוכה ניסים של רבים ביד מעטים, אבל שאנחנו מברכים שעשה ניסים, מתכוונים על הנס של הפח שמן. אף שלכאורה, הנס של ניצחון המלחמה הוא הרבה יותר משמעותי, זה הצלה גשמית. ופח השמן, גם אם לא היו מוצאים, היה אפשר להדליק בשמן תמה וכו', כפי שההלכה אומרת.
אבל על מה אנחנו מברכים ברוך שעשה ניסים, זה על הנס של פח השמן שמדליקים את הנרות. אז צריכים להבין מה העניין של נס פח השמן, ומה העניין המיוחד של חנוכה, שקבעו את הנס על הדלקת הנרות. כל חגי ישראל, אז החג קשור עם עניין גשמי, סעודות וכדומה. חנוכה אין מעיקר הדין סעודה. עיקר העניין זה נר. כי החנוכה זה קשור עם הניצחון של החלק הרוחני, ונר השם נשמת אדם. הנשמה נמשלה לנר כי היא תמיד כלפי מעלה, והיא כל הזמן זזה, הנשמה נמצאת בתנועה. וכל העבודה של יהודי זה בעצם להדליק אור בעולם. יהודי הוא הסמל של האור, יהודי עניינו אור. כל התפקיד של יהודי זה להביא אור לעולם. שמעתי מהרבה שהדלקת נרות זה כל העבודה של יהודי, לקחת דבר גשמי ולהפוך אותו לרוחני. מה זה נר? אתה לוקח חלב ואתה מדליק אותו. זה כל העבודה של יהודי, לקחת את החומר של העולם הזה ולהפוך אותו מחומר גשמי לעניין רוחני. הנה מבואר בדיבור המתחיל ברוך שעשה ניסים לאדמו"ר הזקן. עם ההגאות וההערות. תודה. וכולי דעת צמח צדק, שבכדי להבין מה שנס חנוכה קבעו בנרות, צריך להקדים תחילה ביור עניין השמן. אם אנחנו רוצים להבין למה חנוכה קבעו בנרות, צריך להבין קודם מה זה עניין השמן. ובאר שם בארוכה, עד זה ששמן צף על גבי, יין ומים. כל המשקין הוא ככל העניינים שבגשמיות, שהם משתלשלים מעניינם ברוחניות. מפני ששמן הוא למעלה מיין ומים. זאת אומרת, זה ששמן צף על גבי יין ומים, כי זה שמן בדרגה הרוחנית, הוא יותר נעלה מיין ומים. למרות שמים אי אפשר בלי מים, ויין ישמח לבב אנוש, ושמן אי אפשר לשתות, בניגוד למים שחייבים לשתות, ויין מצווה לשתות, שמן אין מצווה לשתות אותו, אבל בעצם שמן דרגתו יותר גבוהה, לא רק ממים אלא גם מיין. מה זה בספירות? יין ומים הם בינה וחוכמה. יין בינה ומים חוכמה. ושמן הוא חוכמה סתימה. חוכמה שבכתר. מים זה חוכמה. כמו שהמים שקופים, כך נקודת החוכמה זה נקודה שאפשר ממנה לצייר כל מיני ציורים. נקודת החוכמה זה ברק המבריק. יין זה בינה, שכמו שאדם שותה יין, ליבו ודעתו מתרחבים. בינה זה להבין דברים. נכנס יין, יצא סוד. יין פותח את החשיבה של האדם, נותן לו אפשרות להבין דברים יותר בעומק. שמן זה לא החוכמה הרגילה, זה החוכמה, לא החוכמה שבעשר הספירות, שהיא נמשלה למים כמו שהמים שקופים. אז ככה החוכמה זה הפשטות, נקודת הפשיטות שממנה באה כל הציורים, אלא זה הולך על חוכמה שבכתר, זה השמן. לכן אי אפשר לשתות את זה, כי זה חוכמה גבוהה מאוד. מים אפשר לשתות, זה חוכמה שקשורה עדיין עם אנשים. יין בוודאי זה בינה, אבל שמן שזה חוכמה סתימה אי אפשר לשתות. מה כן אפשר? אפשר להדליק אותו. למה? הרב, שמן זית אפשר לשתות. כן, אבל אדם לא שותה כוס שמן זית. יין אדם שותה כוס יין. שמן זית אדם תואם חצי כפית, משהו, טיפה. אבל אי אפשר, זה לא כמו מים ויין שאדם חייב אותם. שמן, אתה מטבל. עד כדי כך שעל שמן אין לנו אפילו ברכה, לא יודעים בדיוק מה הברכה המיוחדת של השמן. זה דיון בהלכה. שמן אדם? כן, כן. יש דעות שלא מברכים עליו, זה גמרי, כי אי אפשר לחשות. זה דעות. על כל פנים, שמן זה לא דבר שהוא מטבלים איתו. זה לא דבר שהוא... דבר שאדם אוכל ממנו בשפע, ודאי שלא. על פי זה מבאר שם, דזה שחנוכת המזבח הייתה על ידי שמשכו אותו בשמן המשחה, כי חינוך המזבח, חנוכה מלשון חינוך, היה על ידי המשכת אורות נעלים, שלמעלה מהמשכות שעל ידי הקורבנות וכולי שהיו אחר כך. במזבח, הרי חנכו את המזבח, וחנכו את המזבח עם שמן המשחה. לחנוך את המזבח, הרי כל הקורבנות קשורים עם המזבח, וסוד הקורבן מגיע עד הסוד של אין סוף, איך משכו את המזבח שבו היה כל הקורבנות? על ידי שמן המשחה. כי כדי שיוכלו להקריב קורבנות ולהביא שזה יהיה ריח ניחוח להשם, היו צריכים קודם לחנוך את המזבח עם אור גבוה מאוד, שזה שמן המשחה, כדי שלאחר מכן יוכלו באמצעות הקורבנות לגרום נחת רוח להשם.
כלומר, חינוך המזבח בשמן המשחה זה הפתיח שנותן אפשרות שאחר כך המזבח יהיה כלי קודש וכלי שרת. כבואר במקום אחר, דזה שאנשים התנדבו לחנוכת המזבח, ריבוי מתנות, וגם הקריבו קטורת על גבי המזבח החיצון, הוא, כי בכדי לחנך את המזבח שיהיה ראוי להקריב על הקורבנות, היה צריך להמשיך בו המשכות נעלות ביותר, שלמעלה מהמשכות של ידי הקורבנות שהיו אחר כך. כמו שהנשיאים הקריבו מאלף ניסן עד י' ב', הקריבו קורבנות מיוחדות, מיוחדים, מסביר אדמור הזקן שאתה מחנך משהו, אתה נותן הרבה מתנות בהתחלה, כדי שיהיה אפשרות להמשיך את הסדר כמו שצריך. בחנוכת המזבח עשו כל מיני דברים שלא קבילים בכלל, כתורת על מזבח הריצון וכולי, כי כדי שיוכלו להקריב קורבנות, היו צריכים לפני זה להמשיך אור מאוד גבוה. בענייננו, זה שמשכו את המזבח בשמן המשחה, זה עוד יותר נעלה מהקורבנות שהקריבו על גבי המזבח. ואיך חנכו אותו על ידי שמן? מה זה שמן? בחינת חוך מסתימוה שלמעלה מהמשכות שנמשכו אחר כך על ידי הקורבנות ונסחים. עד כאן זה דברי אדמור הזקן שמבאר את מעלת השמן. ממשיך אדמור הזקן ואומר, ולאחרי שמבאר עניין שמן המשחה, הוא מבאר דה שמן למאור שבו היה הנס דה חנוכה, הוא נעלה יותר גם משמן המשחה. אז יש לנו יין, בינה, מים, חוכמה, שמן שמשכו איתו את הקורבנות לעבודה, ושמן למאור שהדליקו במנורה. זה עוד יותר נעלה משמן המשחה, שאיתו משכו את כל הכלים, כולל את המזבח, שהקורבנות זה הדבר הכי נפלא, אבל עדיין זה לא שמן המשחה. ושמן למאור שהדליקו את המנורה במקדש, זה עוד יותר נעלה גם משמן המשחה, ש... משכו בו אותה, כל הכלים וכל אלה. אז אפשר להבין מה זה המעלה של שמן. פרק ב'. מה נעלה מחוכמה סתימה? עוד מעט נראה, עוד מעט נראה. פרק ב', ויש לומר, זה שמבאר בארוכה במאמר דחנוכה. הטעם לזה שחנוכת המזבח הייתה על ידי שמן המשחה, הוא לא רק בתור הקדמה שעל ידי זה יובן יותר גודל העילוי, זה שמן למאור. שלמעלה יותר גם משמן המשחה, שבו היה הנס דחנוכה, אלא שגם עניין זה חנוכת המזבח בשמן המשחה שייך לחנוכה. שהרי הטעם על זה שנקרא בשם חנוכה, הוא על שם חנוכת המזבח שהייתה אז. וזהו גם מהטעמים על זה שבחנוכה קוראים קורבנות הנשיאים, דעל פי זה יש לומר, שגם בחנוכת המזבח שהייתה בחנוכה, היה העניין דה שמן המשחה ברוחניות. מה אמרנו? מה זה שמן המשחה? לחנוך את המזבח. מה היה בחנוכה בבית המקדש? למה חנוכה נקראת חנוכה? כי חנכו את המזבח לאחר שהיוונים תימו את המזבח. אז זה שבמאמר מביא את העניין של שמן המשחה שמשכו את המזבח, הוא רוצה לומר לנו תדע שבחנוכה זה שהתחילו עוד הפעם להקריב על גבי המזבח לאחרי שתימו היוונים, היה כאן את העניין של שמן המשחה. אבל לא רק זה. גם הדליקו את המנורה, שהמנורה זה גם שמן למאור. כלומר, בחנוכת המזבח שהייתה על ידי החשמונאים לאחר שתימו אותו, היה בו את אותו עניין רוחני של שמן המשחה, מכיוון שעוד פעם התחילו לטהר את המזבח ולקדש אותו. ומלבד זה היה גם את העניין של שמן למאור. שיש בו עניין נעלה יותר הנס שהיה בשמן למאור. שהוא נעלה יותר משמן המשחה. זהו גם מה שסיום הקריאה דימי חנוכה. לאחר שקוראים קורבנות הנשיאים, וגם זאת חנוכת המזבח ביום ימשך אותו, ובעלותך את הנרות שרומז גם על נרות חנוכה, דיש לומר שהוא כסדר דמלמטה למעלה. בתחילה חנוכת המזבח על ידי שמן המשחה, ולאחרי זה העניין דה שמן למאור והנס שנעשה בו. אנחנו כל חנוכה קוראים מה שהנשיאים היו מקריבים קורבנות. זה בא לרמז על מה שחנכו את המזבח בשמן המשחה. ולאחר כך מחר בעזרת השם אנחנו נקרא בעלותך את הנרות. כל מה שקראנו עכשיו זה הכנה לקראת זאת חנוכה
שמחר קוראים את פרשת בעלותך את הנרות, כי זה הסדר גם בחנוכה. חנכו את המזבח שטימו היוונים, זה היה העניין של שמן המשחה, אותו המשחה, ואחר כך שהדליקו את המנורה בשמן למאור, ואחר כך היה עוד נס בשמן למאור, אפשר להבין איזה דרגה זה. כי שמן למאור הוא יותר נעלה משמן המשחה. שמן המשחה יותר נעלה מקורבנות. והנס שנעשה בשמן למאור, זה עוד יותר נעלה מהדרגה של שמן למאור. וכל זה רואים בגלוי בשזאת חנוכה, העניין נמצא בשלמות. אז כדי להבין את זה, צריך להבין קודם מה זה קורבנות קצת, בקיצור. כדי להבין למה שמן המשחה יותר נעלה. ואז נוכל לה, להמשיך הלאה מה זה שמן למאור, ומה זה הנס שנעשה בשמן למאור. אז בפרק ג' מה היחודיות של דת כזאת חנוכה? כל ימי הנס. כן, אבל מתי ראו שזה דולק לשבעה ימים? כל יום לא ידעו מה יהיה. כל יום אמרו, אולי, אולי היום, אולי עוד יום. שראו שזה דלק עד היום השמיני. ורק אז היה להם את השמן החדש שהצליחו לקטוש זיתים, אז הבינו שהנס קשור עם המספר 8. יש פה איזה עניין אלוקי. שהקדוש ברוך הוא רצה להראות הנס הזה יותר נעלה מנרות המקדש. שנרות המקדש זה שבע. היוונים יכולים לתמות את נרות המקדש, את שבע. אבל לתמות חס ושלום את שמן למאור של חנוכה, היוונים לא יכולו. מתי ראו שהנס קשור עם המספר 8? בעצם זה היה בנס מתחילה. אבל שראו את המעלה של חנוכה מול בית המקדש, זה היה ביום השמונה. כן. שראו שזה הספיק. כן. אז ראו. אז הבינו שזה הולך להיות אור גבוה שלא היה גם בית המקדש. כי יש פה איזה מספר יותר נעלה שהצליח להספיק לשבע ימים חוץ מהיום הראשון. אז צריך להבין קודם מה זה קורבנות קצת, כדי להבין מה זה שמן המשחה, ואז נוכל להבין מה זה שמן למאור. פרק ג' יהיו העניין, הנה הקורבנות שהקריבו על גבי המזבח. וכן הנסחים שהיו מנסחים עליו הם המשכה בבחינה פנימית. שלכן נקראים קורבנות ונסחים בשם אכילה ושתייה. כי המשכה שעל ידי הקורבנות והנסחים היא בחינה פנימית. בדוגמת אכילה ושתייה בגשמיות שנעשים דם ובשר כבשרו. והמשכה שעל ידי הנסחים היא נעלית יותר מהמשכה שעל ידי הקורבנות. הקרבת הקורבנות נקראת בפסוק לחמי לישי. כמו שלחם אדם אוכל וזה מזין אותו, זה נכנס בפנימיות, ככה האור הפנימי נמשך על ידי הקרבת הקורבנות. למדנו כבר כמה פעמים יש אור פנימי, אור מקיף, מקיף הקרוב, מקיף הרחוק, ויש אור עצמי. אז הקורבנות עניינם להמשיך אור פנימי לעולם, וזה מאוד חשוב. כי כמה שאדם נהנה מריח ומאורות מקיפים, אם אין לאדם משהו שהוא אוכל ונעשה דם ובשר כבשרו, הוא לא יכול להסתפק רק באורות מקיפים. הקורבנות ממשיכים לעולם אור פנימי. השפע של המזון ושל הפרנסה, השפע שיורד לעולם להתלבש בפנימיות, קשור עם עבודת הקורבנות. שפע רוחני ושפע גשמי. הנסחים זה דרגה יותר גבוהה מאשר הקורבנות. איך רואים שנסחים זה יותר נעלה גם מקורבנות? למרות שהנסחים זה חלק משלים את עניין הקורבן. זה כמו שבאכילה ושתייה בגשמיות על ידי הלחם מתגלה רק חיצוניות. החיות הנפש ועל ידי היין מתגלה פנימיות הנפש כמו כן הוא באכילה ושתייה עד המזבח דם שחש על ידי הקורבנות נקרא בלשם לחם הוא התפשטות החיות להחיות כל העולמות ממלא כל המין ועל ידי הנסחים הוא המשחת וגילוי הפנימיות של המעלה מהחיות העולמות סובב כל המין כלומר הקורבנות ממשיכים את האור הממלא כל המין כפי שכתוב בחסידות האור להחיות את העולמות באופן פנימי כמו שאדם אוכל ונעשה דם ובשר כבשרו, זה הקורבנות. הנסחים זה יין, מה זה יין? היין הרי מגלה את פנימיות הנפש. אדם יכול לאכול סעודה טובה, זה לא מגלה את פנימיות הנפש. זה נותן זרימת דם. כשאדם שותה יין, אז נכנס יין יצא סוד, מתגלה החלק הפנימי שלו. אז שיהודים שמים על גבי המזבח נסחים, הם ממשיכים את אור הסובב כל העלמין. בנסחים גופה, זה עדיין הכל קורבנות, שימו לב, לאיפה אנחנו הולכים להגיע. בקורבנות אנחנו אומרים כבר שהקורבנות והנסחים זה ממלא וסויבב ואנחנו רוצים להגיד שמן המשחו שמן למויר נס בשמן למויר אז זה צריך להיות ככה גבוה גבוה מאוד אם הנסחים זה כבר אור הסויבב כל העלמין
בנסחים גוף ובחג הסוכות היה ניסוך המים, נוסף על ניסוך היין שהיה גם בכל ימי השנה, שהוא למעלה גם מניסוך היין, כבר בלקוטי תורה, זה מה שניסוך היין מפורש בתורה שבכתב, שאין כי ניסוך המים הוא הלוך הלומי שמסיני, ורק דרבונוס סמכו הקרוא, כי פחינס חוך מניסוך המים, אינה יכולה להיות כתוב בתורה שבכתב, שתתפשט בבחינת כתב אותיות, לכן ניסוך המים הוא בתורה שבעל פה דווקא, על דרך הרייבים אולי דברי סופרים, יותר מיינה של תורה. ניסוך המים זה עוד יותר נעלה מניסוך היין, כי ניסוך היין כתוב בפירוש בתורה. ניסוך המים לא יכול להיות כתוב בתורה, הסיבה שהוא לא יכול להיות כתוב בתורה, מכיוון שזה מגיע ממקום כל כך נעלה, שאי אפשר שיהיה כתוב אפילו בתורה, העניין של ניסוך המים. זה רק נרמז. חכמים סמיכו את זה על הפסוק, כי זה חוכמה וזה בינה. יין זה דרגה של בינה, כמו שאמרנו, ומים זה עניין של חוכמה, אז זה למעלה מזה. מים זה פעם בשנה, פעם בשנה, רק בסוכות. יש להוסיף שייחוד עניין זה, סוף סעיף ג', שייחוד עניין זה שיין הוא בינה ומים הם חוכמה, ויין הוא מים כפשוטם בגשמיות, הוא שיין שיש בו טעם הוא דבר המשמח, ועד שאין אומרים שירה אלא ליין, שאין כן מים אין בהם טעם, שלכן אין מברכים על המים אלא כששוטל עצמו, לפי שאין הנאה לאדם בשתיית המים אלא בשעה שהוא צמא. חילוק זה שבין יין למים הוא בהתאם לעניינם ברוחניות, כי יין הוא בינה, טעם, הבנה והשגה, ומים הם חוכמה למעלה מהטעם. יין זה תמיד טעים, אדם לא יכול לא לברך על יין. שירה אומרים על היין, כי יין יש בו טעם. אז זה ירד להתלבש בטעם ודת. מים זה יותר נעלה מיין מבחינה מסוימת, כי אדם נהנה במים רק כשהוא צמא. כי הדרגה של מים זה חוכמה של למעלה מהטעם. לכן אם אתה צמא ואתה שותה את המים, אתה מברך. כי הדרגה של המים יותר נעלה מיין. אנחנו תמיד חושבים שיין יותר נעלה. יין יורד ומתפשט יותר למטה. הוא יותר מצטמצם שגם השכל של האדם יכול להבין. מים זה הנקודה העצמית. כמו שאדם יכול להסתדר בלי יין. בלי מים אי אפשר להסתדר. כי מים זה נקודת החוכמה, שזה נקודה עצמית. שחייב שיהיה בינה, אחד מבין יותר, אחד מבין פחות. כמובן זה מאוד תענוג שאדם מבין. אז שלאדם יש יין והוא פותח את ליבו ביין, ביין הרוחני, בינה, זה מכניס אותו בפנימיות לתוך העניין. אבל עדיין במים יש נקודה עצמית, שהנקודה העצמית של המים זה יותר גבוה. שלכן אמרנו ניסוך המים זה רק בחג הסוכות וגם לא כתוב בפירוש בתורה. פרק ד'. צריך להגיד לחיים על יין קצת, אחרי שדורים על יין ומים, לחיים, לחיים. גם מים צריך. אומרים על יין, יין ישמח לבבינות. כן, פרק ד'. הנה מבואר בכמה דרושים, זה שהתורה נמשלה ליין ושמן. קי על רזי תורה, שהם דוגמת היין והשמן, שהם מחוסים ונעלמים בענבים ובזיתים. והחילוק בין יין לשמן הוא דיין הוא רזי תורה ושמן הוא רזין דרזין. החלק הגלוי שבתורה זה המים. החלק הפנימי של התורה שמסתתר בתוך הענבים ובתוך הזיתים זה סודות התורה וזה סודות של הסודות. יין זה הסודות כי בקלות אפשר ללחוץ על הענבים ויוצא יין. זיתים אתה צריך לקטוש יותר עד שאתה מצליח להוציא את השמן. כי זה הסודות של הסודות. פנימיות התורה נמשלה ליין. חסידות נמשלה לסודים, רזין דרזין, שמן. ומזה מובן זה שהתורה נמשלה למים בעמוד הבא, כי היא על גליה דתורה. כבו בתניה, דעתם על זה שהתורה נמשלה למים הוא, כי כמו שמים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, כך התורה ירדה ממקומה שהיא רצונו וחוכמתו התברך, ומשם נסה וירדה עד שנתלבשה בדברים גשמיים בענייני עולם הזה. דרוב הלכות התורה הם בדברים גשמיים. אז התורה נמשלה למים, למה? כמו שמים יורדים למטה-מטה, ככה התורה ירדה ממקום כבודה. כלומר שהיין והשמן נשארו קצת למעלה. המעלה של החלק של הנגלה שבתורה, זה מדבר על החיים הפשוטים שלנו. אז מה יוצא כאן?
מה יותר נעלה? מצד אחד אמרנו שמים זה חוכמה, וחוכמה זה למעלה מיין שזה בינה. מצד שני אנחנו אומרים שהמים יורדים למטה מטה, כלומר שהם מתלבשים בדברים גשמיים, בטענות של שקר, בוויכוחים בין ראובן לשמעון. זאת אומרת שזה ירד למקום נמוך מאוד. אז מה בעצם המים? זה גבוה מאוד או שזה ירד נמוך? זה השאלה שהרבי שואל. צריך להבין, דביור זה הוא לכאורה להפך מהמבואר במאמר בור שוסוניסים, בדרושים דחג הסוכס, בעניין ניסוך היין והמים, שמים הם למעלה מיין. אנחנו דיברנו את המהלך של המאמר, שמים זה חוכמה, פשיטות, שקוף, אי אפשר בלי זה, נקודה סאמס. יין זה כבר אבון והסוג, זה ירד לעולם השכל. בינה. מים לא כתוב, כי מים זה ממקום יותר גבוה, הרי ומולי דברי סופרים. ככה הסברנו כאן במאמר. בדרושים של חג הסוכות, ובמיימר בורך שוסניסמי של אלתרבה, שאמר בזאת חנוכה, שם הוא מבאר שמים הם למעלה מיין. שמים זה הדרגה הגבוהה. כאן פתאום אנחנו אומרים שיין ושמן זה רזין ורוזין דרוזין. ומים זה לא סודות. מים זה אותו חלק בתורה שירד למטה מטה. אז מה ההגדרה של התורה כמים? תורה בוודאי ששורשה ומקומה הם מקום גבוה מאוד. אבל האם מים מרמז על הדרגה העליונה ביותר של למעלה מיין? שמים מרמז לך שהתורה ירדה ממקום כבודה וירדה למטה מטה. אומר הרב, יש לי מרפיור בזה. זה לא מוריד במעלה נכון. שמה? כאילו ככל שאתה... כל הגבוה יותר למטה. שככל שאתה מצליח לרדת יותר נמוך. כן. אז זה יותר גבוה. אוקיי, בוא נראה. יש לי מרפיור בזה על פי הכלל הידוע. כל הגבוה ביותר... יורד למטה יותר. ומזה מובן, זה שמים מצד עצמם מטבע, המשכה והגילוי, עד שיורדים דווקא למקום נמוך. וגם לאחרי שנמשכו למטה, הם נמשכים בטבעם למקום נמוך יותר, ומפני ששורש המשכתם ממקום גבוה ביותר. בדיוק מה שאמרת, מה שלמדנו בתניה. האדם הגבוה ביותר יורד למטה מטה. זה שהמים יורדים כל כך למטה, זאת אומרת שהם רוצים להביא את נקודת האמת לכל מקום. למה הם יורדים למטה? זה לא ירידה, זה נקודת האמת, ומישהו באמת גבוה יכול לרדת למטה, להביא את הדברים עד למקום הנמוך ביותר. כמו שהרב מדבר בעניין שיפוצו מעיינותיך החוצה. שהסימן שאתה קשור למעיין, שאתה מביא את המעיין לחוצה. כמה שאתה יותר עם המעיין, אתה יכול להביא אותו יותר לחוצה. אז זה שאתה יוצא החוצה זה לא סימן של גריאותה. זה סימן שאתה יותר קשור למעיין. כי המעיין רוצה להתפשט ולהגיע לכל מקום. אז זה שהמים יורדים למקום גבוה, טבע העולם השקר זה בדיוק הפוך. כמה שנים מרומם אני רוצה להיות יותר לעצמי ופחות להתייחס לאחרים, פחות להרגיש את השני, פחות לשים לב לשני, פחות לרדת לכל פרט ופרט. כשאתה נמוך, אז לא מתאים לך. מישהו באמת גבוה, אז הגובה הזה מביא אותו שהוא רוצה לרדת למטה מטה. אז המים, זה שהתורה נמשלה למים, כי מים באמת דרגה גבוהה מאוד, חוכמה בדרגה הגבוהה ביותר. פשיטות. ולכן היא יורדת למטה מטה. על פי זה יש לומר, וזה שמשמע בכמה דרושים. דמים הם למטה מיין, ומצד הטבע שלהם בפועל. דמים הם בטבע המשכה והגילוי כנל. שאין כן יין מצד עצמו, הוא מחוסה ותמון בענביו. אז שרואים בגלוי, אתה אומר, תשמע, המים יורדים למטה, והיין מתחבא בתוך הענבים, אז בחיצוניות זה נראה שהיין יותר גבוה. בכדי שיבוא מאלם לגילוי ביין, הוא על ידי פעולה והשתדלות. וזהו גם הטעם על זה שנכנס יין יצא סוד, כי כמו שהיין עצמו הוא גילוי האלם. וזה שהיה תחילה באלם תמון בענביו יצא לגילוי, על דרך זה הוא פועל גם באדם שהוא מוציא את הסוד שבו שיובא בגילו. כמו שהענבים בפועל, היין היה מוסתר בענבים, ושאתה שוחט אותו, אתה מגלה את הפנימיות של הענבים שזה יין, אז ככה שאתה נותן לדום לאדם להגיד לחיים, לשתות יין, אז זה מגלה את החלק הפנימי שלו.
אז מה שדיברנו, בוא נחזור לשאלה, מה שדיברנו שמים זה פחות מיין, שמים יורדים למטה מטה, זה מצד מה שרואים בפועל, שהמים יורדים למטה מטה, שאין כאן היין נשאר במקום עמוק יותר. ומה שמבואר בדרושים אלה דמיים הם למעלה מיין, ומצד מעלת שורש המים, שניכר גם בטבע שלהם בפועל, זה שיורדים למקום נמוך וכנעל, מצד זה שבשורשם הם גבוהים יותר. זהו גם מה שמים אין להם טעם, כי מכיוון שגם בירידת טעם למטה ניכר בהם, שבשורשם הם גבוהים יותר, לכן גם בירידת טעם למטה הם למעלה מהטעם. אז רב אומר ככה, בשורש המים יותר נעלים מהיין. יין זה בינה, מים זה חוכמה. זה שבכמה דרושים מדבר שמים פחות מיין, כי הם יורדים למטה מטה, הוא מדבר בפועל. אתה רואה שהוא יורד כאן למטה. זאת אומרת, בפועל אני רואה שהיין מסתתר בענבים, והיין נמצא בחנויות, בחביות, והמים יורדים למקום יותר נמוך. אבל זה שהמים מגיעים לכל אחד, ורוצים לרדת לכל אחד, זה מכיוון שבשורש הם יותר נעלים. ואיך ניכר השורש שלהם כאן פה למטה? שהם למעלה מהטעם. למדנו כבר כמה פעמים. איפה שיש פשיטות, איפה שאין טעם, זה יותר ביטול. אתה יותר קרוב לאמת. יש אדם, אתה אומר, כאן הוא נמצא, כאן הוא לא נמצא. יש לו בזה טעם, בזה אין לו טעם. הוא ציור. אחד מהדברים שהחסידות מדברת הרבה, לצאת מהציור. כל אחד יש לו איזה ציור שלו. ומאוד קשה לצאת מהציור. כי כל אחד יש לו טבע וכישרונות, והוא נמשך לדברים מסוימים. לצאת מהציור של האדם זה לא פשוט. הרי בפעם דיבר שהמעלה של תלמידים מול בלבטים, שתלמידי ישיבות הם חומר בלי צורה. הם חומר פשוט, אפשר לדבר איתם, עדיין אין ציור. אדם שהוא כבר מקובע בדעתו, אז הוא כבר מיושב, הוא כבר, יש לו טעם, קשה לו מאוד לצאת מהטעם. אז זה שהמים אין בהם טעם, זה מראה על המעלה שלהם, שיש להם פשיטות ויש להם ביטול, שלכן אין בהם עניין של ציור. לסיכום, שורש המים יותר נעלה מהיין, שורש המים זה בחוכמה, זה מתבטא כאן למטה שאין להם טעם, בגולוי היין יותר יקר ויותר נעלה ותמון בענביו, זה מצד החלק הגולוי. אבל בשורש היין יותר נעלה, זה שהוא יורד למטה מטה, זה מצד המעלה שלו, שהוא מגיע למקום גבוה מאוד. כזה הכל אנחנו עדיין בהכנה, זה הכל הכנה כדי להבין מה זה שמן וכו'. אחרי בנכנס, קורבונס, נסוכים, יין, מים, והכל הוא מקדם אותנו לאט לאט להבין מה זה שמן. פרק ה'. אז היין הרב... ממקור יותר נעלה מהמים? לא. מים יותר גבוה. מים יותר גבוה. מים זה חוכמה, זה שדיברנו עכשיו. מים זה חוכמה, יין זה בינה. היין, יין שצריך לשחות, כאילו לגלות אותו. צריך לגלות אותו, יש לו שורש מסוים, צריך לגלות אותו. מים, עם מקום מאוד גבוה, לא צריך לגלות שום דבר. הם אין בהם טעם, והם מרווים כל אחד ואחד. הם מתאימים לכל אחד ואחד. יין לא כל אחד יכול לשתות, לא כל אחד צריך לשתות. יין זה ציור. ציור לא שייך לכל אחד. פשיטוס שייך לכל אחד ואחד. אין בו טעם שייך לכולם. טעם תלוי, זה לטל, טעם וריח אין מי אפשר להתפקח. כל אחד יש את הטעם שלו. אבל דבר שאין בו טעם, פשיטוס שייך לכולם. לפני הציין יצא סוד, מראה משהו? מראה ציור של האדם, שמתי שותה יין, מתגלה סוד מסוים, אבל לא מתגלה העצם שלו. אבל הרב, אלמדי, קסיה, יותר גבוה מאלמדי התגליה. בשורש המים זה יותר נעלה משורש אלמדי התקסיה. שורש המים עוד יותר גבוה, מנקודת החוכמה. אפילו שהוא התגליה. כן, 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 כן. כן? פרק ה', הנה מבואר לעיל, מה מים בור שעושה ניסים, זה ששמן צף על גלוי כבר משקין, וששמן למעלה מהם. על פי המבואר לעיל, דמלת היין על המים, מושעי היין מצד עצמו, הוא בעלם תמון בענביו. ומלאת המים על היין מצד זה ששורשום, שזה ניכר בו הם גם בזה שהם למעלה מהטעם, צריך לומר, זה ששמן הוא למעלה הן מיין והן מים הוא בשני העניינים. הן בעניין האלם שבו היא, את האלם דה שמן, זה שהוא תמון בזיתים, הוא אלם גדול יותר מאלם דה יין, שתמון בענביו, והן בזה שהוא למעלה מהטעם אנו יודע אדם. אז אמרנו, המילה ביין שהוא תמון בענבים ויש בו טעם. זה המעלה של יין. המעלה של מים, שהמים, השורש שלהם יותר גבוה, וזה ניכר בזה שאין להם טעם.
זה ששמן זה למעלה מיין וממים, זה משני הדברים. הוא נמצא במקום נסתר יותר מאשר היין, כפי שאמרנו לאל, שלהוציא את השמן צריך מאמץ יותר מאשר להוציא יין, ובעניין הזה שהוא למעלה מהטעם, הוא עוד יותר נעלה מאשר המים. במה הוא יותר נעלה? שהוא למעלה גם מהטעם, במה זה מתבטא? והעניין הוא דאל, עמדי יין שהוא תמון בענביו, הוא אלם הקרוב לגילוי. שלכן גילוי היין מעלמו על די שסוחטים את הענבים. שאין זה השתדלות כל כך. שאין כן האלם דו שמן כמו שהוא תמון בזיתים, הוא אלם שאין הקרוב לגילוי. שלכן בכדי לגלות השמן מעלמו צריך לקטוש את הזיתים, שהוא קטישה השתדלות ביותר. זהו שמבואר בדרושים די יין הוא רוזתירו, ושמן הוא רוזין דרוזין. שכדי לגלות רוזתירו, להיותם בחילת אלם השייך לגילוי, מספיק הגיע על דרך הרגיל. בכדי לגלות רוזין דרוזין, להיות בחינת אלם שאין שייך לגילוי, צורך להגיע עצומו. זה שאנחנו רואים שענבים בקלות, זאת אומרת, זה אלם השייך לגילוי. זה לא מגיע ממקום כל כך נעלה. זה אלם שהוא שייך לגילוי, צריך לשחוט אותו, זה יין. אבל שמן מגיע ממקום יותר נעלה, מאלם שלא שייך לגילוי, שלכן אם אתה לא קוטש, אתה לא מצליח להגיע אליו. אז בזה רואים את המעלה של שמן מול יין. עדיין לא רואים את המעלה של שמן מול מים. שמן מעלתו מעל ליין, כי זה אלם שאין שייך לגילוי. אלם שאין שייך לגילוי צריך להגיעה עצומה. זה מעלת השמן שאין ביין. כדי להבין... שמן יש לו טעם. רגע, רגע, עוד מעט נראה, עוד מעט, עוד מעט, עוד נראה. עוד מעט נראה אם שמן יש לו טעם או אין לו טעם. עוד רגע נראה. רגע, אנחנו בינתיים מדברים על העניין של יין מול... מול מול שמן שיין מול מול שמן שיין זה יגיעה רגילה וזה יגיעה שצריך הזה יגיעה מה ההבדל בין יגיעה רגילה ליגיעה של שמן מה זה בעבודה רוחנית מסביר הרי בפרק ווב יובן מזה שגם בנגלת התורה יש שני סוגים ביגיעה דימיות של לימוד התורה בכלל באיזה עניין שיהיה צריך להיות ביגיע דווקא, ועד שגם שחוזר על עניין שלמד כבר צריך להיות לימודו ביון ויגיע, ועד שבאים חוזר על העניין שלמד כבר בלי יגיע, בלי יון, נקרא זה בשם ביטל תורה, ועל אחת כמה וכמה שלומד עניינים עמוקים בתורה, שאז צריך ליגיע עצמו ביגיעה עצומה יותר, ויש בזה כמובן כמה וכמה דרגות, מכל מקום, היגיעה שבכל דרגות אלו, אינה באופן שצריך לבטל מציאותו הקודמת. שאין כן שלומד עניין בתורה שאינו בערכו, ההגיעה היא באופן שצריך לבטל מציאות הקודמת קטישה. והדרך שרב זיר יצא מהתענית, כדי להשכח תלמוד בבלי, בכדי שיוכל ללמוד תלמוד ירושלמי. והדרך זו החילוק שבין יגיע בשביל הגילוי דרוזה תרא, בשביל היגיע דגילוי רוזין דרוזין. שאדם לומד עניין בתורה גם בניגלה, בוודאי שצריך להתייגע. אתה חוזר עוד פעם על העניין, אתה צריך להתייגע עוד הפעם. שלומדים דברים עמוקים, ודאי שצריכים להתייגע. אבל אתה לא צריך לבטל את המציאות שלך. כשאדם לומד איזה דבר שלגמרי לא בערכו, משהו חדש. אתה אומר, אני מצטמח על מה שלמדתי לפני זה. כשאתה לומד דבר שהוא חדש לגמרי, כמו שלמדנו על רבי זירא, שהוא עבר מתלמוד בבלי לתלמוד ירושלמי, הוא צם. למרות שבבלי וירושלמי, שניהם מדברים על אותן סוגיות לכאורה. אבל מכיוון שזה סוג לימוד מחודש לחלוטין, אז הוא צם. כלומר, שרוצים באמת להבין דבר שלא בערך, צריך להתייגע, ואם הדבר זה מצד האדם, ואם מדובר על נושאים שהם למעלה מההבנה שלנו, צריך להגיעה שלא בערך. אז שלומדים רוזין דרוזין, ורוזין, אז צריכים יגיעה מחודשת. נכון שגם בניגלה צריכים להתייגע, ודאי. אבל ההבדל בין רוזין דה רוזין של התורה לרזין של התורה זה בעין ארוך שלכן צריכים יגיעה עצומה כמו שהשמן נמצא נעלם בזיתים. אתה לא קוטש, אתה לא תרגיע לעניין. אז אם אדם ילמד סודות התורה וסודות של הסודות צריך על זה קטישה מיוחדת. צריך לדבר על זה בעריכות, צריך דוגמאות. בקונטרסניון של תרס אכסידס ששם הרבה מבאר את ההבדל בין רוזין לרוזין דה רוזין ההבדל בין קבלה לחסידות, שקבלה זה רוזין, וחסידה זה רוזין דה רוזין, ומביא את העין ארוך בין הביורים על פי חסידות לביורים על פי סוד ועל פי קבלה, אפשר קצת להבין למה צריך ברוזין דה רוזין, בשמן צריכים קטישה מיוחדת. זה
סוג עבודה חדש. אז בכלל כדי לעמוד על דבר צריך להתייגע. אבל זה יגיע מצד האדם. כאן מדברים מצד המהות של הדברים, צריך יגיעה צום עד כדי כך. הרב מביא פה את רב זיירה. הרב סיפר כמה פעמים בהתוועדויות, שרשי צם תרייק תעניות לפני שהוא כתב את הפירוש שלו, שהוא יזכה שהפירוש יתקבל. כלומר, כדי לכתוב משהו מחודש, ומשהו מחודש צריך לגמרי להיות במצב של קטישה רוחנית אחרת לחלוטין כדי להגיע לזה. נו, אז זה מעלה אחת בשמן על יין, שזה רוזין דה רוזין. ועוד מעלה ביין על שמן. דה השמן, גם לאחרי שהוא בא לגילוי על די הקטישה, אינו ראוי לשתייה שהוא בפני עצמו. ואין מברכים עליו ששותים אותו כמו שהוא בפני עצמו, לפי שהוא מזיק לאדם. ודלא כי היין של אחרי שסוחטים אותו, הוא משקה חשוב. הוא מברכים עליו ערב פרי הגופן. כפי שהשמן גם לאחר הקטישה, הוא למעלה עדיין מבחינת גילוי ממש, אינו ראוי לשתייה. זה שאי אפשר לברך עליו כי הוא לא ראוי לשתייה, זה דבר גבוה מאוד. זה מזיק לאדם. אדם יכול לשים על הלשון טיפה, תוך סלט וכדומה. אי אפשר לשתות חצי כל שמן זית, ולא שליש כל שמן, לא אי אפשר לשתות. זה רק רפואה. כשאדם צריך משהו רפואה, הוא שותה כפית כל שמן. זה לא משהו שאפשר לשתות. למה? כי זה בעצם מקום גבוה מאוד. זה לא ראוי לידי גילוי. יין, אתה אומר, נו, אפשר לשתות כוס יין, שתי כוסות יין. אפשר. זה דברים עמוקים מאוד. זה כמה שאתה תלמד ותבין, זה עוד יותר מרומה ממך. שלאי סיבד עניין זה באלם דה שמן. שאינו ראוי לשתייה, הוא נעלה יותר גם מאלם דה מים שאין בהם טעם. דה מים, אם היות שאין בהם טעם, הם ראויים לשתייה. ויתרה מזה שאפשר גם ליהנות מהם. אלא שבכדי ליהנות מהם צריך להיות באדם הרגש דחוסר צמא. מה שאין כן שמן שהוא בפני עצמו, הנה לא רק שאי אפשר ליהנות ממנו, אלא שאינו ראוי לשתייה כלל, להיותו בבחינת אלם של המים ומגילוי. אמרנו שמים אין בהם טעם, אבל מים אפשר לשתות. נכון שמים אין בהם טעם, מים זה משהו פשוט, אבל אפשר לשתות וצריכים לשתות אותו, ואדם מברך על זה. אבל שמן זה למעלה מהמקום הזה, זאת אומרת, זה לא ראוי לשתייה. הרי הוא רוצה פה להפליא את המים ששמן על מים. אמרנו ששמן זה חוכמה סתימוה. אמרנו שמים זה חוכמה ויין זה בינה. אז חוכמה שייך שיהיה מזה גילוי של בינה. זה לא לגמרי שלא בערך לחלוטין. אבל השמן זה חוכמה סתימה, זה דבר שאי אפשר לנות, זה למעלה מהטעם. והנס של חנוכה היה במקום הגבוה הזה, בדרגה הגבוהה הזאת, הדברים הכי נסתרים, וזה היה הנס. ויש לו אמר דחילוק, זה שבין יין, מים ושמן, זה יין, יש לו טעם, מים אין להם טעם, אבל ראויים לשתייה, ושמן אינו ראוי לשתייה, ובהתאם לעניינם ברוחניות, זה יין הוא בינה, ולכן יש לו טעם, הבנה והשגה. מים הם חוכמה של המעלה מהבנה והשגה, ולכן אין להם טעם. אבל אף על פי כן הם ראויים לשתייה, ועד ששייך גם ליהנות מהם, להיותם חוכמה הגלויה. ושמן, חוכמה סתימה של המעלה מגילוי דבינה, וגם מעלוי דחוכמה אינו ראוי לשתייה. אי אפשר לשתות, אי אפשר ליהנות מזה, זה משהו גבוה מאוד. ובו היה הנס של חנוכה, במקום הגבוה ביותר של המעלה מהבנה והשגה, לא רק של המעלה מטעם רגיל כמו מים שאין בהם טעם, אבל הם ראויים לשתייה. זה משהו שגבוה מאוד, זה חוכמה שמה זה חוכמה סתימה? שלא שייכת לידי גילוי, דברים נסתרים, ופה היה הנס של חנוכה. וזה רק גילוי של משיח, בשמן קודשי משחתי. משיח הולך לגלות ולהביא לנו לא רק את היין, את הבינה, ולא רק את החוכמה, אלא הוא הולך לגלות את השמן, את החוכמה סתימוה, שזה השמן למאור. ועכשיו הרב מגיע לסיום המיימר, מה זה זאת חנוכה? זהו שחנוכה את המזבח, על די שמשכו אותו בשמן המשחה. מה זה שמן המשחה? נמשך מהדרגה של חוכמה סתימה, על די זה נמשך גם הכוח ללחם דה הקורבנות. וניסוך היין דה בינה, ניסוך המים דה חוכמה. מה עושים על גבי המזבח? קורבנות ויין וניסוך המים. אז שמן שמשכו את המזבח עוזר לבינה ולחוכמה, ניסוך המים, ניסוך היין. הוא מוסיף במאמר דה בשמן המשחה היו בסמים, עניין הריח, שהוא למעלה גם מהשמן. ויש לומר הביור בזה, זה שמן אם יהיותו למעלה מהטעם והנעד האדם, ועד שאינו ראוי לשתייה, הוא נתפס במישוש. מה שאין כן ריח אינו נתפס במישוש. ויתרה מזו, דריח הוא דבר שהנשמה נהנית ממנו ולא הגוף.
ומזה מובן גם בדרגה דחוכמת התורה שנמשלו לשמן ולריח, וזה שהתורה נמשלה לשמן קייל רוזן דרוזין, שגם הם רזין דרזין באים בגילוי שכלי, ועד שהם מתלבשים באותיות. בשאין כן עניין הריח שבתורה הוא למעלה מהשכל לגמרי. שמן המשחה, אנחנו אומרים, זה שמן. אבל אתה אומר שבשמן הזה עדיין אפשר למשש אותו. את הריח של שמן המשחה אי אפשר למשש. יש חלק בתורה שהתלבש באותיות. נכון שזו דרגה גבוהה מאוד, שאינו אותיות, אפשר לדבר על זה. יש חלקים בתורה שזה בין האותיות, הלובן שבין האותיות, שזה הריח שבשמן, שאי אפשר בכלל להגדיר את זה. לשאף על הפיקן, כמו שהריח, אם יהיה אותו דבר שהנשמה נהנית ממנו ולא הגוף, הרי ידוע שעל די ריח חזק משיבים את הנפש, שתומשך בגילוי בהגוף, על דרך זה יש לומר בעניין הריח דה תורה שהוא נמשך בפסק דין בפועל, ועד שמשיח יהיה מורח ודאין, לבחינת הריח שבו יומשך בפסק דין בפועל, מורח ודאין, אלא שהטעם דה הפסק דין הוא למעלה מהשכל לגמרי. משיח עם הריח שלו עליו כתוב ועריכו בעירת השם. אז המשיח מצד אחד כתוב בשמן קודשי משכתיב, העניין שלו זה שמן, קוראים לו משיח, כי הוא נמשך בשמן, שמן קודשי. מצד שני אומרים לו משיח מוירח ודוין ריח, שזה הריח של השמן, כי במשיח יהיה גם את הדרגה של הריח, כמו שאמרנו, שמן אפשר למשש, זה החלק בתורה הכי גבוה והכי נעלה, אבל זה אותיות, יש אותיות של תורה שאתה קורא את האותיות. הריח שבתורה, בנמשל, זה אין פה אותיות, ומשיח את הדרגה הזאת של הריח, כמו שאמרנו שזה הלובן שבין האותיות, זה לא הדברים שכתובים, הוא על פי זה יפסוק את הדין כאן פה למטה. הוא יביא את הדברים איך שהם למעלה מהשכל לגמרי, ויוריד אותם כאן לעולם הזה. רב מביא לזה דוגמה, הגמרא מביאה מחלוקת בין רב לשמואל, ששמואל שאל את רב כמה שאלות, ורב לא היה לו מה לענות, והגמרא מסיימת שתק רב ולא הודה, והוא לא חזר בו. זאת אומרת, זה היה אצלו במקום שלא יכל להסביר את זה באותיות. ובכל אופן ככה הוא פסק. זאת אומרת, משיח יביא את הדברים ממקום שהוא למעלה מהשכל. אנחנו חושבים שאם מביאים דברים בשכל, זה תכלית העניין. אבל להביא דבר ממקום של למעלה מהשכל ולפסוק, אחר כך זה יתלבש גם בשכל אולי בהמשך, אבל החידוש שרוצה להגיד פה, שמשיח שהוא נקרא מורח ודאין, הוא יביא את הדברים ממקום שהוא למעלה, עוד לא יתלבש וירד בשכל. כמו שאמרנו שיין זה בינה, וחוכמה זה אין לזה טעם. זה מים, לא, זה לא מגיש עם טעם, אתה שותה. ושמן, אתה אפילו לא מברך על זה. בכלל שזה מקום. הבעיה שלנו שכל הזמן טעם ודעת, זה נראה לנו שזה שלמות העניין. יש דברים שהם באים ממקום שהרבה יותר גבוה מטעם ודעת. שזה העניין של השמן והריח, ומשיח הוא עניין של המוירח ודוין. נו, עכשיו אנחנו רוצים להבין מה זה זאת חנוכה, שזאת חנוכה זה יותר משמן המשחו. כל המים הם מים ויין ושמן, אבל זה הכל שמן המשחו. אמרנו שהשמן של המנורה זה עוד יותר נעלה מכל זה. מה יכול להיות? זה כתוב בהלכה שמבקים בורא פרי עץ על שמן? הרבי כותב פה שלא מברכים, כך כתוב פה. יש איזשהו משהו שהשמן זית מבקים בורא פרי עץ. יש איזשהו משהו כזה. יש עוד דעה. יש דעות, מחלוקת. פה הרבי כותב, ככה כתוב פה זה. ואין מבורכים עולב, טור שוכנו, רד מועזו, כן. תסתכל על ה-47, יש מרא מקוימס. תסתכל. הנה, לאחרי שמעבר במים הבורך שעושה ניסים. גודל הילוד שמן המשחה, הוא עובר שמן למוער, שבו היה נס דחנוכה, הוא נעלה יותר גם משמן המשחה. והנה, האור שנעשה מהשמן דור בא מקליון השמן, הוא למעלה מהשמן. ועל דרך הריח שהיה בשמן המשחה, שהוא למעלה מהשמן. כמו הריח של שמן המשחה, ככה האור שנעשה מקליון השמן, זה יותר מהשמן. יתרה מזוד, האור שנעשה משמן, למעלה גם מהריח את השמן. כמבור במיימר. והחילוק שביניהם דרך שבשמן המשחה הוא בשביל השמן, שעל די הריח נמשך השמן דחוך מסתימו אלה גילוי, שיוכלו לחנוך בו את המזבח שיראוי לקורבנות הנוסחים. שאין כם בשמן ואור עד הרבה, השמן הוא בשביל האור, ועד שהשמן נכלה ונשא ממנו אור. בשמן המשחה אתה לוקח את השמן כשמן, זאת אומרת שיש בו מעלות נפלאות, והוא חונכים איתו את המזבח. אתה משאיר אותו כשמן, והשמן מושכים אותו את המזבח. בשמן למאור אתה מחלה את השמן כדי שיהיה אור. ואתה לוקח את הדרגה של שמן ויותר עושה אותו אמצעי לדבר שהוא למעלה מהשמן. מה זה האור?
ועוד עניין בזה שהאור שנעשה מקלין השמן, אם היות שמצד עצמו בחינס אלם, נוסף לזה שטבע האור איזה שיהיה הוא להסתלק לשורשו, אם הוא נוגע לאור זה שנעשה מקלין השמן, הרי אפילו שמן הוא בחינס אלם, ועל אחת כמה וכמה האור שנעשה מקליון השמן, ולמעלה ממנו, ואף על פי כן הוא נעשה אור המאיר, ולא עוד, לשעל די השמן הוא דולק בנחת אור שבהתיישבות. לוקחים את הדרגה הכי גבוהה של השמן, וזה נכלה, וטבע האור הרי להסתלק לשורשו, ופה האור הזה נהפך להיות אור שהוא מאיר בתוך המנורה בפתילה. כלומר, האור הזה שנוצר באמצעות השמן דולק בנחת ובהתיישבות. הוא נעשה אור המאיר. סעיף י' מכל זה מובן גודל העילוי של נס חנוכה שהיה בפח השמן, שלא היה בו להדליק על היום אחד ונעשה בו נס והדליק בו שמונה יומים. דאור שהדליקו משמן זה, מכיוון שהיה על ידי נס, הוא נעלה עוד יותר. הוא עוד יותר נעלה מאשר שמן למאור. כי נעשה בזה נס באותו שמן. ואף על פי כן גם אור זה עיר בגיל ובהתיישבות. החידוש הוא שהדרגה של האור הזה הגבוה, בסוף מאיר בגלוי ובהתיישבות. יש לקשר זה עם זה שהדליקו שמונה יומים. יום מדחני כתמנה יעינון, דעניין שמונת ימים וכמבור במיימר, המשוך מזיין יום מן דעתי כבחינה נעלית יותר במלכוס, שורש הנברואים. ועל די המלכוס נמשך זה בגילוי גם למקבור בדרושים, שזאת חנוכה זה ספירס המלכוס. כל השבעה ימים זה השבע ספירות איך שהם בעתיק. אז יש איך שזה נמצא בקטר. וביום האחרון של חנוכה זה מאיר בתוך מציאות העולם. זה הסיבה שזאת חנוכה כל כך נעלה. כי כל יום היינו בדרגה גבוהה מאוד של שמן למאור, אבל הכל שזה בדרגות של שמן למאור למעלה. יום השמיני של חנוכה לוקחים את כל הדרגות האלו, מביאים את זה למציאות העולם, זה יורד לספירת המלכות. כמו שדיברנו בעריכות, שהמים עניינם שירדו למטה מטה. שמן אתה שורף את האור שיהיה ביסי אשפוס. יש את המהלך שזה למעלה, נעשה נס והדליקו מנו שמונה ימים. זו ישחנו כזאת, לא שנקבה, זה מאיר בספירת המלכות. כל האורות של חנוכה יורדים. יש את הזמן שזה מאיר למעלה, בדרגות למעלה. וזאת חנוכה, זה הזמן שממשיכים את הכל לעולם. לכן כתוב, זה סוף הגמר חתימה, וזה זמן שאפשר להשיע בילדים, הרי בהזכיר. הרבה ברכות שיורדים לעולם. כי יש את הדרגות שנמשכים למעלה. אבל ההשפעה והשפע, לחתום את זה בתוך העולם, זה הכל נמשך בזאת חנוכה. דיברנו הרבה דרגות אור, אור, אור. כל המטרה שזה יהיה פה למטה. שזה לא יהיה למעלה. שזה נשאר למעלה. אז זו ישחנו כזה, המשכה של כל הדברים, ספירת המלכות פה למטה. והיא רוצן, שבקורב ממש נזכה לביאת מישיח צדקנו, שאז יהיה ויקור לשיב הנחולים, ובדיחד עם זה לכינור של שמונה נימין, ועד לכינור דולם הבא שיהיה של עשר נימין, שגם כינור זה יהיה בסמיקדש השלישי, שהיא בונה בביאס משיח צדקנו, שהרי בית המקדש שיהיה בייס נצחי, וכל זה בקורב ממש, ועד באופן דמיד, ולשון הרמב"ם מיד הם ניגולים. שני הוראות שאפשר לראות מהמאמר, גלויות, ככה בפשטות. הוראה הראשונה שהרבי דיבר על המים, שכמה שהמים יותר גבוהים, השורש של המים יותר נעלה מיין, והמבחן לזה שזה יורד למטה-מטה, ומחפש לרדת למטה-מטה. כלומר, שאדם מוריד את ההחלטות הטובות, את ההבנה שלו למעשה בפועל, הזולת, ומביא את זה כלפי מטה, בחיים האישיים והפרטיים שלו, זה סימן שהוא קשור עם הדרגה הגבוהה ביותר. זה שהרבי דיבר את המים, ניסוך המים. והדבר השני שדיברנו, ששמן שלא ראוי לשתייה, זה מגיע ממקום יותר נעלה. אבל זה שמן המשחה. שמן למאור, אתה לוקח את הדרגה הכי גבוהה, ואתה מחלה אותה כדי שיהיה אור. שמעתי מהרבי בזה התוועדות, אם אדם רוצה להעיר, הוא צריך לוותר על עצמו. אם אתה לא מוכן לשרוף מעצמך משהו, שום דבר לא יאיר. אור נוצר, מתי שאתה לוקח איזה משהו ואתה שורף. פה אתה לוקח את הדרגה הכי גבוהה של שמן למאור, שנעשה בזה נס, ובסוף אתה מחלה אותו כדי שיהיה עניין אור, ואיזה אור רב מדגיש. אור שיהיה אור המאיר, לא אור שישרוף, אלא אור שידלוק בנחס ובישייה, שעושה עוד פעם, שכל האורות למעלה, אחר כך להביא את זה, שיאיר בתוך מציאות העולם אור בהתיישבות. והמעלה של זאת חנוכה זה להמשיך את העניינים, כאן בתוך עולם הזה. והברוך הזה מאמר שהדמור הזה כן אמר בזאת חנוכה. ברוך שעושה ניסים, שהנס של חנוכה יורד כאן למטה, מטה. הרי בכמה פעמים דיבר, שבזאת חנוכה ילמדו את המאמר הזה. את המאמר הזה ברוך שעושה ניסים, שזה מה שלמדנו עכשיו. מכתב מהרבה. ברוך שעושה ניסים, של אלתר רבה.
המיימר הזה של הרבה מיוסד, איפה זה ממש הרבה? אני מצוין לך בהתחלה, יש בצד בהתחלה מצוין איפה זה נמצא. חפתת כסלב, ברכה ושלום. בתשועות חן נתקבל מכתבה מיום חי כסלב עם הידיעות על דבר יסוד בית רבקה והתקווה לפתיחת גן ילדים בקרוב, ונהניתי גם כן ממה שסוף סוף שמה ליבה להתחיל בנטירת כרם בית אביה והם. בזמן שבית המקדש ראשון קיים ובני ישראל השתחת גפנו והשתחת עינתו, כבר דאגו על זה ששמוני נותרה את הקרמים, ומילא קרמי שלי לא נתרתי. על אחת כמה כמה בזמנים הוא עתה שמבלבלים המוחות באופן היותר מבין, ושמים חושך לאור וכולי, שהטענה והדאגה קרמי שלא נתרתי גדלה ביותר, ובפרט לאלו המסוגלים וגם עוסקים בנטירת קרמים. כלומר, יש פסוק, הרבה היה חוזר על זה הרבה פעמים, שאנשים מתעסקים בדברים טובים מאוד שזה קרמים, אבל שורחים על הקרם האישי מה שהם צריכים לעשות. היה פעם איזה יהודי שכתב לרבי שהציעו לו להיות בחבד, שיהיה אחראי על ללמד בבתי ספר נגד תאונות דרכים, זהירות בדרכים. אז הרבי אמר, זה דבר חשוב מאוד, אבל חסידי חבד יש להם תפקידים אחרים, על זה שיקחו אחרים. לכאורה זה פיקוח נפש. אבל הרבי אמר, יש את הקרם שלנו מה שצריך לעשות, שבשום פני ואופן, שמספיק אנשים שיתעסקו בזה. אז הרבי פה כותב שהוא שומע שפתחו גן ילדים בית רבקה חב"ד, אומר שסמון נטר לסקר, יש אנשים שהשם עזר להם לנטור את הקרמים, אבל הם שוכחים על הקרם שלהם, הקרם האמיתי, בפרט מי שמסוגל. הפש בעלה הרב החסיד אבוסיק וחוסיד, מורנו הרב נוחום שיחיה גולדשטיין, וסבא פה של שני ילדים שהגיעו לפה עכשיו להתפלל מאירים. אז המכתב כנראה בשבילהם, שהרבי כותב פה ברישת שלום על הידיעות שסמוני נטר לסקרון קרמה שלא נטרתי. כל אחד צריך לשאול את עצמו מה הקרם שלו. אנשים לפעמים מתעסקים בכל מיני דברים טובים, הרבי דיבר על זה הרבה פעמים, אמר בפירוש קרומים זה קרמים על פי תורה ויכול לשמור את הקרמים. הרבי אמר, אבל יש קרמי שלי, מה שהקרם שלך, כל אחד צריך לשאול מה הוא יכול לעשות, מה התפקיד שלו, איפה הוא נמצא. זה לא לבטל אחרים, אבל כל אחד צריך לדעת מה המשבצת שלו, מה השם דורש ממנו. אנחנו מקבלים בברכה את ידידינו שבא לגור במגדל העמק, שהיה מהראשונים, לא מהראשונים, אבל לפני 8-10 שנים הוא היה משתתף קבוע בשיעורים. אתה זוכר אסי? הוא היה מגיע כל שבוע מהפולה. ברוך השם, היום יש לו משפחה עם כמה וכמה ילדים, והוא בא לגור פה בעירנו בשכונת שרית, שהיה שם היום הכנסת ספר תורה, והוא ממשיך את מה שהיה מגיע פה לשיעורים. אתה זוכר, היית פה בשיעורים שנים, והיית מגיע כל שבוע. נכון? כמה שנים? זוכרים או לא? הנה אסי זוכר. אני מעיד, אני ואסי, שני ידים קשרים. כמה שנים? כמה שנים כל שבוע היה מגיע מהפול, אחר הוא עבר פה לגור, ברוך השם, ברוכים הבואים. ברוך השם, אחר יהיה יותר קרוב, יותר קל, שגרים פה בעיר יותר קל. ברוך האחרונה בקיסור, המחר צריך לעשות יום שמחה, משתה ושמחה. מי שלא הספיק לעשות ימי משתה ושמחה, ולחלק דמי חנוכה ברחובה, לילדים, לנכדים, לנינים, ולשמוח שמחה גדולה, ומחר להתפלל ולבקש על הגאולה, כי זו חנוכה, זה יום מיוחד מאוד. וצריכים לנצל את הרגעים הקדושים של חנוכה. לפעמים הרב היה עושה התוועדות במוצאי זאת חנוכה. הרבה שנים, והרבי ביקש להדליק את המנורה בלי ברכה, והרבי היה מתוועד והיה דיבר על הגעגועים לחג. ממש היה דיבר על הגעגועים, דיבר בגשמיות, שמתי שהחג מסתיים פתאום מתעורר געגועים, וקשה מאוד להיפרד. הרבי ממש דיבר על זה, הוא דיבר איזה חצי שעה על הגעגועים, שיהודי פתאום רואה שהחג עוזב אותו, אז הוא מתמורר בגעגועים. לפחות 4-5 פעמים היה שהרבי התוועד במוצאי זאת חנוכה. לזאת חנוכה היה הרבה פעמים. היה כמה שנים שהרבי התוועד מוצאי זאת חנוכה עם מאמר חסידות וכולי, והמנורה הייתה דולקת, הדליקו את המנורה, בית כנסת הרי מדליקים כל היום. זה ממש שישאירו את המנורה דולקת, כי ליהודי קשה מאוד להיפרד מהחג הזה המיוחד של חנוכה, שהרמב"ם כותב על זה מצווה חביבה יד מאוד.
לחיים, לחיים, שנזכה בעזרת השם לכל מה שלמדנו היום. קורבונס, ניסוך היין, ניסוך המים, שמן שחנכו את ה, את ה, את המזבח, שמן למוהר, ריח של, ריח של השמן, ואחר כך השמן המאור שבמקום לשרוף אותו נעשה ממנו אור. זה מה שמאיר בחנוכה והאור הזה ביסיאשוס. אני לא יודע, לא מבין, אני רק מבין שזה משהו נפלא. הרבה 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 דרגות, הרי בכל עולה, חוכמה וחוכמה סתימוה, והריח של חוכמה סתימוה, ומורך ודוין, ואחר כך השמן עוד יותר מעלה מהריח של החוכמה סתימוה. משיח זה גם מורך ודוין, וגם בשמן קודש משיח. בקיצור, זה דברים טובים מאוד, שזה צריך לדעת לחיים, לדעת שאנחנו נמצאים בזמן מיוחד, בדברים, כל מי שהסתובב במבצע חנוכה ראה שיהודים נמצאים בהתעוררות עצומה. לדוגמה, ידידנו רבי אבינועם הלך כל יום למבצע חנוכה, סיפר לי שהוא הדליק נרות עם אישה בת 100. בת 100, והיא שמחה שמחה גדולה. גם עם אישה בת 96. אני לא משמח יותר, היא שמחה אותנו, אני חושב. זה היה משהו, באמת חוויה. הדליק עם אישה בת 90, בת 100 וריקודים, והיה כל יום. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. ברוך הוא, אנחנו מתפעלים ערבית. מי שיכול להישאר, יש לנו 6,000 להתפלל ערבית. או, אז יש לנו מניין ערבית, יש לנו 7 שלא התפלו, כמה יכולים להישאר להשלים לנו מניין. ברוך האחרונה, מי ששתה. על הניסים, עד מחר במנחה. עד מחר במנחה. כן. טוב. בבקשה, סופגניות, דיברנו על שמן. פה יש שמן המישחו ושמן הבשומים, הכל.